שישים ושתיים? שישים ושתיים. לשאול שאלות אחת. לשאול שאלות אחד. ללמוד. ללמוד. התלמידים לומדים הרבה? התלמידים לומדים הרבה? לא. הם לומדים מעט. לא. הם לומדים מעט. לשאול. לשאול. אתה שואל שאלות את המורה לעתים קרובות? את שואלת שאלות את המורה לעתים קרובות? לא. אני לא שואל אותו לעתים קרובות. לא, אני לא שואלת אותו לעתים קרובות. לענות. לענות. תענה בבקשה. תעני בבקשה. אני עונה. אני עונה, אני עונה. לעבוד. לעבוד. הוא עובד כעת? הוא עובד כעת? כן, הוא עובד. כן, הוא עובד. לבוא. לבוא. אתה בא? את באה? כן. אנחנו עוד מעט באים. כן, אנחנו עוד מעט באים. לגור. לגור. אתה גר בברלין? את גרה בברלין? כן. אני גר בברלין. כן, אני גרה בברלין.